גו. זה מצלם? כן. יופי. זה חלק 2, כי היה לנו תקלה, וכי דוד קקי. נכה. הוא נכה. תורי! כואב לי אגודל. מגיע לך. שנייה, רגע, לפני. אוקיי. חם. כזה חם. אני תואם את זה. הוא טועה. אוקיי, אני חייב? שנייה. אני חייב? כן, מתקשר אליי. מהר, שלא יכאב, מהר. לא בדשא! כלום? כן, קצת. באו להרוג את אורי. זה לא רע. זה טעים. זה עוד כפית, ברשותך. לא, שקט, יאללה. קח עוד כפית, סבבה? אתה אוכל מהפלאפון? אני שם עוד כפית, זה בסדר? לא. למה? טוב, הוא ניצח. זה לא היה כזה נורא, תמיד. אוקיי, הוא ניצח אותי. זה בגלל שאני נכה. דרך אגב, עכשיו אני מקבל מחשב חדש, אז אנחנו נעשה דברים על המחשב, די קרוב את המחשב אליי, ואנחנו נצלם אולי על האקסבוקס, ואולי גם, ואנחנו נשנה את השם לערוץ, ותמונה, ואייקון וכזה. קקי. וכל הקקי ופקי ודוד הזה, וזהו. טוב, אני הייתי אורי, זה היה דוד הגיי, ואנחנו... נכה. אני נכה. אני מנהיגה פה. לא, אתה לא, נגעת לי במשולש. משולש. איי, כואב. אופסי. אני נכה. אני הייתי אורי, זה היה דוד הגיי.